הספידו את השמאל הישראלי, התעקשו שהציבור מעדיף את המרכז והימין, אבל זהבה גלאון עשתה את הבלתי יאמן והאיר על החיים את הישות הפוליטית המנמנמת שנקראה מרץ. משפל של 3 מנדטים הכפילה המפלגה בבחירות האחרונות את כוחה וחזרה להיות אופוזיציה נשכנית ולוחמת. ברמה האישית הפגינה גלאון יצירתיות ופעלתנות פרלמנטרית. כך למשל הובילה עם חברים נוספים מהשמאל את חשיפת פרשת האסיר איקס תוך ניצול חסינותה הפרלמנטרית. העצירים הלאומיים מתאבדים, אף אחד לא יודע על קיומם. איך זה מסתדר עם דמוקרטיה מתוקנת, עם שלטון חוק תקין? ייתכן שבלעדיה עד היום לא היינו יודעים מי הוא בן זיגר, ובעיקר איש לא היה טורח לבדוק את המחדלים שקדמו למותו. גלאון לא מהססת לשלב ידיים עם אויבים פוליטיים מרים לטובת מטרות ראויות. היא גיבשה יחד עם חבר הכנסת משה גפני תוכנית חברתית וכלכלית חלופית לתקציב שהגישה הממשלה. זוהי תוכנית מקיפה שדוגלת בעברת עיקר הנטל מהאזרח הקטן לחברות הגדולות והשמנות. מה, יש בעיה בשיטת הממשל, חבריי חברי הכנסת? גלאון הניגה את המאבק החריף בחוק המשילות, חוק שבחסות הרצון לחזק את הממשלה עלול לחרסם באופייה הדמוקרטי של המדינה. מה, אם יעלו את אחוז החסימה, זה מה שיפתור את בעיית הממשל? הרי מה אתם מתכוונים לעשות? לסתום את הפה למפלגות אידיאולוגיות? היא לקחה ללב את המאבק בנושא ואפילו בכתה מול מליאת הכנסת. בלי קשר לעמדותיה, אפשר להעריך פוליטיקאים שפועלים לפי צו מצפונם. למרבה הצער, קיים פער בין האג'נדה החברתית שגלאון מנסה להוביל לבין מה שקורה אצלה, בבית. גם ב-2013 נדמה שמרץ ממשיכה להיות בעיקר מפלגת נישה של אשכנזים מהמרכז, תוך התרחקות וניתוק מהפריפריה. עם כל הכבוד לכוונות הטובות ולתוכניות הערכיות, אם גלאון לא תשכיל להתחבר לפריפריה, לצרף חברי כנסת מזרחיים ראויים ולהביא למרץ קהלים חדשים, ספק גדול אם בעתיד היא תצליח לשחזר את הישגיה בבחירות האחרונות. זה לא קל להיות חשופה פתאום לביקורת אחרי שכל השנים הייתי המאמי הלאומית. לוותר על החיבוקים והנשיקות בשוק, אתה יודע, על אוהדים בטדי שהיו שרים לי, אני אוהב אותך גלאון, זכויות אדם מקום ראשון. צודקת. אז איך מסכם את זהבה גלאון את השנה? מרץ בראשותי הכפילה את כוחה, כך היא כותבת לנו. הצלחנו להפוך מגמה בת 10 שנים של התכווצות השמאל. על מה היא מתחרטת? לצערי בשנה האחרונה לא הקדשתי מספיק זמן למשפחתי. כן, גם גלאון. מה אתם חושבים על תפקודה? 55% מגולשי מקו העניקו לה צל"ש, 45% מהגולשים בחרו לתת לה תר"ש.